מזל טוב למדינת ישראל! לא להגיד עד 120 למדינת ישראל, זה לא טוב. טוב, אז מי שעוקב אחריי הרבה זמן יודע שהחג אהוב עליי, ובעיניי החג הכי חשוב בכל השנה, זה יום העצמאות. אני אוהבת את ישראל, אני בחרתי לגור פה, יש לי זכות להתלונן כי אני בחרתי לגור פה. אני כל כך אוהבת את יום העצמאות, זה יום כל כך כל כך חשוב ומשמעותי עבורי, וככה כל שנה תמיד הייתי עושה איזה משהו מיוחד ליום העצמאות, ואני חושבת שכבר איזה שנתיים לא עשיתי שום דבר מיוחד, תמיד זה כזה התפספס לי. השנה אמרתי, מה אני יכולה לעשות שונה? מה אני יכולה לעשות לכבוד יום העצמאות שעוד לא עשיתי? האמת שכבר שמתי את הדגל על השפתיים לפני הרבה שנים. ביום העצמאות אחד סיפרתי לכם את סיפור למה בחרתי לעלות לארץ, והפעם אמרתי, אולי נחזיר את זה קצת למקורות, ודווקא נחזיר את זה ונחבר את זה לעולמות שלי, לעולמות האיפור, ואנחנו נעשה גם לוק איפור ליום העצמאות, אבל גם על הדרך אני אשתמש רק במוצרים שהם מחברות ישראליות. אנחנו מפרגן גם לתעשייה המקומית כאן בארץ, כי יש מה לפרגן, ועל הדרך אני כבר אמליץ לכם על מלא מוצרים ישראלים שאני מאוד מאוד אוהבת. הבעיה הקטנה זה כשאני אומרת ישראלי, רוב המוצרים הם לא מיוצרים בישראל, כי תעשיית היצור של קוסמטיקה בישראל הוא לא מאוד מפותח, בוא נגיד את האמת, והוא כאילו, אני יכולה להבין למה, כאילו השוק שלנו מאוד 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 קטן, וזה לא כזה משתלם להחזיק פה מפעלים ודברים כאלה. אז החברות הן ישראליות, הרבה מהמוצרים לא מיוצרים בישראל. זה מה יש. אנחנו נתחיל קודם כל עם הלחות שלי, ואז אני הולכת להסיר את הלק שלי, כי אומייגאד. זה עוד לא יצא לי לנסות, אבל ג'ייד בדיוק שלחו לי את זה, וזה גם באריזה כחולה, וזה גם מרגיש לי מתאים, אז בואו ננסה את זה בסרטון. פה כתוב Made in Israel. אז ג'ייד בעצם חברה ממש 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 טובה ישראלית, חברה שאני חושבת שעשתה פשוט מהפך מטורף מאז שאני התחלתי את יוטיוב. בוא נגיד שבחמש שנים האחרונות אני כל פעם נדהמת מחדש כמה שג'ייד מצליח להיות טרנדי ועכשווי ולדעת מה קורה בעולם ולעשות דברים טובים ופיגמנטים ופשוט מוצרים באמת באמת טובים. הם משיקים סדרה אקווה ג'ולט, זה בעצם סדרה עם חומצה הילורונית על בסיס מים, שבאמת לפני שנה אתם ראיתם שדיברתי על זה של לוקסיטן השיקו סדרה כזו, ומאז מלא מותגים בינלאומיים עשו דברים דומים. יש איזה ריח נורא נורא פרשי, קצת כמו של מלפפונים, וואי, ויש איזו תחושה של ג'ל קר על הפנים, אוי איזה כיף זה בקיץ. אני מרגישה אבל בתחושה שהוא הרבה יותר עשיר משל לוקסיטן, אז אם לוקסיטן נגיד הייתי אומרת, אפילו נערות יכולות להשתמש בסדרה, זה הייתי אומרת, אולי קצת יותר בוגר, כאילו יש בזה גם את הוויטמין E וכל מיני דברים, כאילו הייתי אומרת שזה פחות לנערות ויותר באמת לכזה גילאי 20 ומעלה, ומי שיש לה באמת אור שהוא רגיל, עד יבש, כמו שהם תיארו את זה, ככה זה מרגיש לי. אז כאן יש לי את ה-Vitalizing Eye Gel Cream, זה בעצם קרם עיניים, אז אנחנו נשים גם קצת כזה. זה גם עם אותו כזה מרקם מימי ג'לי כזה נעים. זה כיף. אני חולה על יום העצמאות, כמובן שזה לא צולם ביום העצמאות, כי ביום העצמאות עצמו אין סיכוי שאני מצלמת סרטון, אני הולכת ליהנות עם הילדים שלי במטס ומשט ולראות את הטקס של המצטיינים מבית הנשיא וכל הדברים של יום העצמאות שאני כל כך אוהבת, וכמובן כמובן כמובן שיהיה על האש, כי אין יום העצמאות בלי על האש, לצערי בתור מישהי שלא ממש אוכלת בשר ו... כאילו, זה משהו שאני עוד צריכה לדבר על זה בערוץ שלי, אבל באופן עקרוני אני גם לא כל כך תומכת בתעשיית הבשר, למרות שכן, אני לא רוצה כאילו לבוא בהצהרות שאני טבעונית או צמחונית, כי כן, אתם תראו אותי מדי פעם אוכלת, אבל אני לא אכלנית גדולה, ואני מנסה לצמצם את כמות הצריכה שלי של דברים מהחי. אני פשוט חושבת שהתעשייה עצמה היא מאוד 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 אכזרית, ואני לא כל כך תומכת בכמויות של בשר שמגדלים ושוחטים רק בשביל שלנו יהיה את היכולת לעשות את הדבר הזה. אז אני באה לאשים בדרך כלל נצמדת לחומוס, שזה הכי ישראלי בעיניי, הסלט הקצוץ, שזה הכי ישראלי בעיניי, הפיתות
טעימות והולך ישר לתוכס, הכי טוב. אני מתה על סלט כרוב כזה שתמיד יש על האש. אני לא ממש אוכלת בשר ועל האש וכאלה. שוב, אני לא רוצה לבוא בהצהרות שאני צמחונית או טבעונית, כי אני לא, זה לא מדויק, אני כן אוכלת, אני כן אוכלת דגים ודברים כאלה, אבל אני מנסה לצמצם את הצריכה שלי של בשר כמה שאני יכולה. אוקיי, on that note, זה כאילו הכי לא קשור לסרטון הזה של יום העצמאות ever. אוקיי, אם רציתם לדעת איזה לק היה עליי, זה הלק הזה של ג'ייד, שגם אגב ג'ייד עושה לקים נהדרים, בעיניי הם הלקים הכי טובים שיש בסופר פארם, הם גם עולים איזה 20 שקלים, וממש ממש טובים, והם, וכן, הגוון הזה קוראים לו Azure Blue, זה הגוון יום העצמאות שלי תמיד, כבר כמה שנים ברצף, זה מה שעליי, אבל אני צריכה להסיר אותו, כמו שאתם רואים את מה שנשאר, ואני רוצה להמליץ על המגוונים האלה של לייף, הם פשוט ממש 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 טובים, גם הקטע הזה שזה כאילו מגוון זה ממש קל, אבל בלי קשר לזה שזה מגוון, גוון החומר עצמו פשוט בעיניי מסיר יותר טוב מאם לוקחים כזה צמר גפן ושופכים מהבקבוק, כאילו אלה ממש, תראו, כאילו תוך שנייה נעלם. אז זהו, אז בינתיים אני אתן ללחות להיספק בפנים ונסיר את הלק ואני אשטוף ידיים ונחזור לאיפור. הסרטון הזה הולך להיות הכי חופרת ומתאפרת כי עצמי, לבריאות ג'אנגו. לפני איזה חודש, חודש וחצי, הלכתי לעשות מניקור ופדיקור והעליתי לסטורי שהשתמשו במכונת שיוף כזה על הציפורניים שלי ושאלתי אתכם אם גם אתם עושות את זה וחלק אמרו כן וחלק אמרו לא. אני חייבת להגיד לכם שאחרי הניסיון הראשון שלי עם הדבר הזה, זה הולך להיות גם הניסיון האחרון שלי בדבר הזה, כי זה פשוט פגע לי מאוד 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 בציפורניים ותראו מה זה עשה. אתם רואים שבמרכז הציפורניים שלי יש מין פס כזה, ממש זה שייף לי והוריד לי שכבה של הציפורניים ואני ממש ממש לא מרוצה. הנה אתם פה, אתם בטח תראו את זה קצת יותר טוב, ואני פשוט צריכה לחכות עד שכל זה יגדל ויצמח ומחדש עד שזה ייעלם, וכשאני מורחת לק ממש רואים את הגבעה הזו וזה ממש מעצבן אותי, ואני יודעת עכשיו שזה כנראה גם פחות בריא לציפורן. אז כן, הייתי חייבת להגיד לכם את זה כי לא התקנתי בשום מקום ואני לא מרוצה מהדבר. אז בגדול ניסיתי לבחור כאן את המוצרים הישראלים האהובים עליי בכל קטגוריה, והפריימר האהוב עליי הישראלי, אני חושבת שאתם תהיו מאוד מופתעים, הוא של סקארה. דיברתי על זה לפני שנים ואני עדיין מאוד מאוד אוהבת את הפריימר הזה, אני פשוט חושבת שהוא טוב מאוד. הוא מסוג הפריימרים האלה שעושים בדיוק את מה שאני רוצה שפריימר יעשה, שזה קצת נותן דביקות שהמייקאפ ידבק טוב, קצת ממלא ומטשטש, אבל בו זמנית גם נותן כזה שכבה של חוט, ובגדול גורם לזה שהמייקאפ פשוט ימרח הרבה יותר יפה וידבק הרבה יותר טוב לפנים שלי. אז הוא לא מהפריימרים האלה שעושים כאילו ממש ממש מילוי נגבוביות, אבל אני גם באופן אישי לא מאוד אוהבת פריימרים שממש ממלאים נגבוביות, כי בדרך כלל הם מפוצצים בסיליקון ואז הם גורמים למייקאפ להיות פחות עמיד. למייקאפ, אני הולכת להשתמש במייקאפ של Soft Touch, זה מייקאפ שאני קיבלתי המלצה מאחת הצופות שלי לנסות, אתם בטח ראיתם את הסרטון שאני מנסה כל מיני מוצרים מהסופר פארם, וכמובן לספוגית, כן כן, גם חברה ישראלית, ה-Complexion Perfection של AWB מייקאפ. אני מאוד מקווה שאתם לא שומעים את זה, אבל אתם לא מאמינים. אתם זוכרים שהיינו גרים בבניין ותמיד היו שיפוצים בדירות ממול ותמיד שמעו את זה וזה נורא הקשה עליי לצלם סרטונים? אז כן כן, השכנים פה בחדר, כאילו בבית ממש צמוד לחדר צילום שלי, החליטו שהם רוצים לשפץ את הבית שלהם מבחוץ. אז בדיוק אתמול הם באו ושמו את כל הפיגומים, ואני לא יודעת לכמה זמן זה הולך להיות, אבל אני משערת שלפחות לשבועיים שלושה עכשיו הולך להיות לי מלא רעש. אז אני ממש מקווה שעכשיו עם המיקרופון וזה לא שומעים את זה. האמת שלקונסילר לא הצלחתי מכל מה שהיה לי במגירה, כאילו לא היה לי שום דבר ממותג ישראלי, לפחות שאהבתי, לא היה לי כלום שם. חוץ מזה, שזה יושב אצלי, זה של קרליין, זה יושב אצלי
לפחות חצי שנה, וכל פעם זה נראה לי כל כך מעניין, וכל כך אני רוצה לנסות את זה, וזה פשוט לא קורה, ואני כזה, הנה יופי, היום יש לי את ההזדמנות להשתמש בזה. אז זה בעצם ה-Conceal and Correct, ערכת קונסילרים לאור אחיד ומושלם, ויש כאן שלושה קורקטורים ושלושה קונסילרים. האמת שעכשיו שיש לי קצת יותר פיגמנטציה באזור הזה, זה לא יזיק להשתמש טיפה בכתום גם עליו. תראו, oh wow, yes, that's good. וקצת כאן. המברשת שאני משתמשת בה, גם חברה ישראלית, AWB Makeup, זה ה-Baby Bye Bye. והמברשת אהובה עליי להניח קונסילר ככה, אפשר גם להשתמש בה לטשטש את הקונסילר באזור הזה. במיוחד נגיד קונסילרים מוצקים, לא הייתי ממליצה להשתמש אולי בספוגית, במיוחד שמגיע לקורקטורים. אם אי פעם אתם משתמשים בקורקטור ואתם רוצים ממש לחסות או להסתיר, גם אם זה קורקטור ירוק או לא משנה מה, עדיף לעשות את זה עם מברשת כזו שתיתן הכי הרבה כיסוי, כי הספוגית מטשטשת את זה מאוד יפה, אבל גם מדללת טיפה את הכיסוי. אז אם אתם ממש רוצים לחסות משהו, אז תעשו את זה עם מברשת. אוקיי, זה ממש טוב, אני ממש מרוצה. אנחנו נעבור לקונסילר, ואנחנו נעשה מין הערות עכשיו באזור הזה. אני אקח את זה כבר על כל האפף, וזה כבר יהיה הבסיס שלי גם לצלליות. מעולה, אני הולכת להמשיך עם עוד מוצר נהדר של קרליין, זה ה-Fix and Go Powder, וגם את זה קיבלתי המלצה בסרטון ההוא, שביקשתי המלצות מהצופות שלי, והפודרה ממש ממש מתית וממש טובה. איפה כל המברשות שלי? איפה כל המברשות שלי? מברשת BBP ופודרה, ונתחיל לאט לאט לפדר את המצח ואת האזור הזה. מרגיש לי שאני אצטרך טיפה להפות מתחת לעיניים. אוקיי, אז לצלליות, כמובן שישר הלכתי לפלטות של ג'ייד שיש לי. גם איל מקיאז' עושה צלליות נהדרות, אבל הגוונים של הצלליות של איל מקיאז' שיש לי, זה קצת פחות הולך, אני חושבת, עם הלוק שאני רוצה לעשות היום. חשבתי אולי לכבוד יום העצמאות אנחנו נעשה כזה הילו של כחול כהה, כחול בהיר ולבן. נתחיל עם הפלטה הזו, זה ה-Basics Matte Eyeshadow Palette של ג'ייד. אחת הפלטות הטובות שלהם, אני לוקחת את הגוון הזה, ואנחנו נניח את זה קודם כל באזור הזה כמעבר. אני מאוד אוהבת להשתמש בקריסוויז אחד, להניח כאן את החומר, ואז לעבור לקריסוויז נקי, ופשוט לטשטש את הגבול העליון של זה עם מברשת נקייה. אז גם כאן נניח די גבוה, אני רוצה לתת ללוק הזה את מקסימום המיקום על האפף שלי. באותה פלטה יש את הכחול הכהה מאוד הזה, אז אנחנו ניקח קצת מזה על מברשת Finally Faux, ואנחנו נניח את זה באזור החיצוני של האפף, קודם בתפיחות. ואותו דבר בצד השני. אני עושה את זה קצת בזווית של אלכסון כדי שזה ייתן לי גם הרמה לעיניים. אני לצערי לא יכולה להדביק היום ריסים כי אין לי ריסים של חברה ישראלית. כל הריסים שלי הם של House of Lashes וכל מיני כאלה. ברדל אסקידו. אז אנחנו לא יכולים להדביק היום ריסים, וזה לוק שממש ממש דורש ריסים. עכשיו אני רוצה להיכנס ממש לזווית הכי פנימית של העין, והמברשת הכי טובה בשביל זה זה ה-Sharpened Pencil. אז אני לוקחת את אותה צללית, ואני מניחה את זה כאן ממש באזור הפנימי של העין. בעיניי זו טכניקת איפור שנראית סופר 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 מרשים, אבל היא יחסית קלה לעשות, כי לא צריך להיות הכי מדויקים. הדבר היחיד שמדויק בסופו של דבר זה שהכי בהיר זה מרכז העין. כל השאר, כאילו, you can be pretty messy, וזה עדיין נראה טוב. נעזוב בינתיים את הפלטה ההיא, ונעבור לפלטה הזו של ג'ייד, שהיא מהממת, שיש כאן כל כך הרבה צלליות,
זה נפתח, ואז אופה, יש כאן עוד מלא צלליות, אז אנחנו הולכים לקחת עכשיו את הכחול הזה, עם הצד השני של ה-Finally Faux שהשתמשנו מקודם, כאן ממש ליד וקצת מעל על הגבול, מתקרבים כבר למרכז העין, ועם אותו גוון אנחנו גם נחבר את האזור הפנימי עם מה שיש על המברשת, פשוט מחברת כאן למעלה, ועם קריסוויז אנחנו נטשטש את זה שוב. אחד הפיגמנטים הלבנים הכסופים היפים ומעממים שיש לי הוא של בי קוסמיק, יוסי ביטון המאפר מהצפון, וכיף נורא לפרגן למאפרים ישראלים. לצורך העניין זה פיגמנט מספר 18, אני לוקחת את זה עם מברשת The Slim Shader. האמת שאם היה לי פה גליטר פליז זה היה יותר טוב, אבל משום מה הוא לא פה ואין לי כוח לעלות ולהביא אחד מלמעלה. אז אני פשוט מסתכלת למטה לתוך המראה ותופחת את זה מעל. ברגע שהכל כזה מונח ויפה, אני חוזרת למברשת Finally Faux. אני לא מוסיפה עוד צבע, אבל אני פשוט מעט מעט מטשטשת את הגבולות, כי אני לא רוצה פסים מאוד מאוד ברורים. אז אתם יכולים לראות שפה יש נגיד פס מאוד ברור. אז אם אני טיפונת בעדינות עוברת על זה ופשוט מטשטשת את המעבר בין שניהם, זה נהיה קצת יותר רך, קצת יותר מטושטש. נחזור לשארפנד פנסל, וגם בפלטה הזו עכשיו אני שמה לב שיש גם כחול כה, נדמה לי שזה אפילו אותו כחול כה, או אפילו קצת יותר כחול, אז אולי אפילו יותר מתאים ללוק. אז אנחנו נוסיף עוד טיפונת מזה כאן באזור החיצוני, רק לחזק ולוודא שזה באמת נראה כחול ולא שחור או משהו בסגנון, כי מאוד חשוב שביום העצמאות הכל יהיה כחול. וניקח את זה ונשים את זה גם על קו הריסים התחתון. אז כמו שעשינו למעלה, אנחנו שמים על חלק החיצוני של העין, על חלק הפנימי של העין. אז בפלטה הזו יש גם צבעים מאוד מאוד בהירים, אז אנחנו ניקח קצת מהלבן הזה. וקצת מזה, לא באמת משנה, העיקר שזה יהיה בעיר, ואנחנו נניח את זה כאן. אני הולכת להניח מסקרה על הריסים התחתונים, ואיך לא, אי אפשר לעשות סרטון כזה בלי המסקרה בולד של קרליין, אחת המסקרות הבאמת באמת באמת טובות. אני חושבת שזו גם המסקרה הכי נמכרת בישראל, זה מה ששמעתי, לא מפתיע אותי, היא ממש טובה. אני גם באמת מאוד אוהבת אותה לריסים התחתונים, כי היא מאוד מאוד מעריכה ומאוד מפרידה. לריסים העליונים, האמת שאני קצת מתלבטת בין הבולד לבין המסקרה הזו של סיקרט, זה כאילו מוצרי ים המלח, וזה הנון סמאג' מסקרה, היא כל כך טובה, היא גם מאוד מאוד מגדילה, היא מאוד מאוד מרימה ומפרידה את הריסים, נותנת מראה מהמם. הקטע שזה זה כאילו פייבר מסקרה כזה עם, עם הסיבים שבמים חמים הם פשוט נתלשים ומתנתקים מהריסים. מה שאני כן יכולה להגיד זה שזה לא תמיד מתנקה ממש ממש טוב, והרבה פעמים אני נשארת עם מסקרה דווקא מתחת, אבל חוץ מזה היא מסקרה ממש טובה, היא נותנת אפקט ממש יפה. אני אגל בינתיים ריסים ואני אחשוב על איזה אני אחליט לשים בסוף. נראה לי להניח על הבולד. טוב, אני יודעת מה אני אעשה, אני שמה את הבולד, אני לוקחת גם את הסיקרט, אני הולכת לבנות פה מסקרות, כן, כן. ועם זו אני ממשיכה לסרק ולגדול ולבנות. לחמם את הפנים אני הולכת להשתמש במילוקה מקסי, ואני הולכת פשוט לקחת את שלושת הגוונים ביחד, ואני הולכת לפרגן גם לחן אל קבץ, שהיא גם מאפרת ישראלית, שהיא הוציאה את המברשת הזו, אני חושבת שרק מברשת אחת היא הוציאה, והמברשת שלה נהדרת, אני משתמשת בה מלא מלא מלא, ואני רוצה לפרגן לעוד מישהי ישראלית שעושה דברים ומייצרת. כל הכבוד. אז סקארה הוציאו מין חיקוי כזה לפלטה של סמאשבוקס, ובעיניי היא יותר טובה מהמקור, אז אני משתמשת בגוון קונטור,
כדי לעשות כאן הצללות, קצת יותר לחזק אותם. אני לא כל כך אוהבת את זה שחברות פשוט עושות חיקויים, זה משהו שדיברתי על זה כבר בעבר ואני לא אוהבת את זה. יצא לי גם לראות שוואו, שזו גם חברה ישראלית, עשתה פשוט פלטת חיקוי אחד לאחד לפלטה של אופרה, של הברונזרים וההיילייטרים, כאילו את הפייס גלו פלט, הם פשוט עשו חיקוי אחד לאחד. וזה משהו שמפריע לי בתור מישהי שמייצרת בעצמי, כאילו פשוט לעשות חיקוי ממש אחד לאחד ליצירה של מישהו אחר, זה פשוט באמת לא דבר טוב בעיניי. אבל כן, בכל זאת המוצר הזה כן טוב, אז מה אני אעשה? אוקיי, אני חייבת לעשות משהו עם הגבות שלי, כי אני לא יכולה לראות את עצמי כבר ככה. אחד המוצרי גבות הכי טובים שיש בארץ זה של קרליין גם. אתם שמים לב, אני חושבת שאני מפריינת די הרבה לג'ייד ולקרליין בסרטון הזה, כי אלה מותגים ישראלים נהדרים. אוי, רק שאני רואה שזה קצת נמס כזה, מה קרה לו? אוקיי, הוא לא כזה שרד טוב במגירה, אבל אנחנו נשתמש בו במילא. זה ה-Longwear Brow Pen 02 Ash Brown. בגלל שעשיתי סופר דרמטי בעיניים, אז אני לא רוצה לחביד על הלוק עם הגבות. אם הייתי מדביקה כאן ריסים, אז יכלתי כאילו קצת להגזים יותר עם הגבות, אבל בגלל שאין ריסים, מרגיש לי שלא יהיה כאן איזון בין הגבות לבין העיניים. עיניים, אם אני אגזים פה, אז אני אשתדל לא להגזים. זה קשה לי לפעמים, אבל אני אשתדל. אחד המוצרים האהובים עליי באופן כללי, לא קשור למיוצר בארץ, לא קשור ללוק הזה, פשוט זה באמת כאילו בתיק האיפור היומיומי שלי תמיד, זו הפלטה הזו Everglow של ג'ייד. יש כאן ארבעה היילייטרים כל כך טובים, ואני תמיד כזה לוקחת שילוב של זה וזה, לפעמים אני מערבבת את כולם, אני משתמשת בזה גם על העיניים, אני חולה על המוצר הזה, ואם יש מוצר אחד מכל הסרטון הזה שאני אומרת, אתם חייבים לקנות, זה, הוא כל כך טוב. בקיצור, אני לוקחת את זה, ונעשה קצת הערה כמובן. בסומק לא כל כך היה לי, תמיד היו סמקים ישראלים להגיד לכם את האמת, היה לי את הסומק הזה של ג'ייד שבגוונים שיכול להתאים, אני אשתמש בצד הזה, בצד המט, כי רציתי משהו שהוא לא יותר מדי חזק בלוק כזה, כי אני הולכת לשים אודם אדום. אני חולה על הליקוד ליפסטיק הזה של גאיה, זה 309, אני מתה על הגוון, אני משתמשת בזה מלא, זה סופר סופר עמיד, ובלי קשר רציתי להגיד לכם שנגיד לא צריך לפחד אם עושים צבע בעיניים, אפשר עדיין לשים ליפסטיק אדום, בעיניי ליפסטיק אדום, כאילו אדום בשפתיים, תמיד מתאים, תמיד יחמיא, זה מין גוון כזה שאני חושבת שבאמת באמת הולך עם הכל. זה הופך כמובן את הלוק לקצת יותר בולט וקצת יותר דרמטי, ובעיניי גם לא הופך אותו לפחות יום העצמאות, כי אני חושבת שיש הרבה אנשים שהיו אומרים, אוקיי, יש פה כחול ולבן, אז צריך לעשות נוד שכאילו הכחול יבלוט. לא, אני חושבת שאם אנחנו נשים את זה בשפתיים זה עדיין יראה יפה יפה. שוב, אני חושבת שאדום זה כאילו מין דבר קלאסי ופשוט מחמיא לכולם. אז אני דווקא הולכת לעשות את מה ששונה ממה שחשבתם שאני הולכת לעשות, ולשים את האדום הזה בשפתיים. אז זה הלוק שלי השנה ליום העצמאות, ואלה המוצרים מהמותגים הישראלים שבעיניי הכי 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 טובים. וכמובן שהגיע הרגע שאני רוצה לאחל לכם יום העצמאות שמח, תהנו מהחג החשוב ושמח וכיפי הזה. בבקשה אל תראו את זה כהזדמנות או סיבה פשוט להשתכר ולעשות שטויות ולקפוץ לבריכות ולעשות דברים מסוכנים. לא רוצה לתת לאף אחד שום רעיון. אומייגד, שכחתי! המוצר הישראלי הכי טוב שיש, ששכחתי לשים אותו. Strong and free, strong and free. למרות שיש עליו עלי מייפל קנדי, זה מוצר ישראלי. אם אתם אוהבים את יום העצמאות, לא לשכוח לתת לייק לסרטון! אם אתם רוצים להיות מעודכנים, מה אני עושה היום ביום העצמאות השמח שלי, אל תשכחו להיכנס לאינסטגרם שלי ולעקוב אחריי בסטורי, אנחנו נתראה שם, ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. Love you guys! ביי!